יופי. טוב, אליהו היקר, גם מהקצה הרחוק ביותר, קצה השני של העולם, אני לא אפספס הזדמנות להגיד לך תודה. תודה על מי שאתה, על מה שאתה. תודה על זה שסבלת אותי כל התקופה הזאת, באמת, כפי שסיפרת, כמות הטלפונים וההטרדות שלי הייתה בלתי פוסקת, גם בשמי, גם בשם כל הענף שמרכין ראש בפניך. אף פוליטיקאי לדעתי, אף אדם בהיסטוריה של ענף המסעדות לא עשה 1%, ואני אומר את זה בלב שלם ומלא, כי אני מכיר מעולה את כל הפוליטיקאים והאנשים שפעלו למען הענף הזה. אתה עשית ועושה כל כך הרבה, וכל הרגעים שבהם חשבתי שאתה עוד שנייה פשוט שובר את הכלים, אתה רק מקבל יותר מוטיבציה לעזור. בנושא של העובדים הזרים, בנושא של הפחתת האגרות, בנושא של המע"מ על הטיפים, לקחת על עצמך תיק מטורף בהצעת החוק. זה שינוי המציאות של הענף. הענף הזה לא סתם היה מוזנח כל כך הרבה שנים. עד שהכרנו אותך, אליהו. עד שאני הכרתי אותך במסדרונות הכנסת, ולמדתי שיש אוזן קשבת, אמיתית, כנה. באמת שלא הכרתי, אני אומר את זה ואני שמח שהדברים מוקלטים. מעולם לא הכרתי פוליטיקאי ואדם כמוך, גילוי נאות, אני מכיר אותך כבר יותר מקרוב, למדתי להכיר גם תכונות אישיות אצלך ואני מוקסם. שים לב מסביבך כמה אנשים אוהבים אותך, אליהו. תודה. אני לא שמח שאתה עוזב. אתה יודע, זה קצת מסוכן לאיים על חבר כנסת, אבל אני אומר לך פה, הנה ליד כולם. אם זה לא למטרה יותר גדולה, תהיה לך בעיה איתי. כי זה עצוב שאתה עוזב את הדבר הזה, כבר נקשרתי אליך מאוד, ואני יודע שאתה תלווה אותנו, אבל יש לי תחושה שזה למשהו יותר גדול. ובאמת שאני רוצה להודות לך על כל מה שאתה עושה, אתה יקר לי מאוד, ולכל המסעדנים, אני חושב שאין מסעדן שלא מכיר אותך, ושים לב סביבך, איך האנשים אוהבים אותך, זה לא סתם. שם טוב משמן טוב. תודה רבה אילן היקר, אני מאוד מאוד מעריך את זה, מודה לך, תודה רבה.